שומע? כן. מה עם הכסף? כסף? אכלתם פה, שתיתם פה? זה התשלום שלכם. מה, אתה עושה צחוק? תביאו את הכסף שלנו מיד! רגע. תקשיב, אנחנו קבענו פה... עופו מפה לפני שאני קורא להבטחה. תגיד, מה זה היה עכשיו? קצת מטומטם, למה זה היה? מה, אני? בוא ליופי של הופעה סידרת לנו באמת, כל הכבוד. נו, אז טעינו, מה כבר קרה? מה טעינו? מה, זה תמיד אתה עם השטויות שלך כל הזמן. די, עמית, מה נסגר? מה, תרגעו, מה, אתם רציניים? אבל אדם סידר לנו הופעה, בכלל לא קיבלנו כסף. אם אני הייתי מנהל של הלהקה, זה בחיים לא היה קורה. אתה מנהל את הלהקה, נתנו להקה בכלל קצת מטומטם. בוא נשתוק כבר. היי, זה טעות של כולנו, אין מה לריב על זה. די, עידו, עזוב את זה, אני צריך להגיע הביתה. תגיד לי, מה נסגר איתך? זה לא מתאים לך. סיבתי, אין לי כך לדבר עכשיו. אל תתייחס אליי כאילו אני עידו. אתה לפחות יודע שהיית צריך לבקש את הכסף מלכתחילה. גם את איתם עכשיו? סמק, לכו לעזאזל כולכם. מה את רוצה? סתם, באתי לבדוק אם הכל בסדר. אני בסדר, מה עם עידו? אני לא רציתי להיכנס ביניכם מקודם. זה לא אומר שאני לא אוהבת אותך. בסדר, אין לי כוח לדבר על זה עכשיו. לכי מפה. אל תשכחי שיש חזרה מחר. נשבע לקרח המלוכלך נקבע שם הרגש שוב טוב, תקשיבו, יש מצב סגרתי לנו הופעה היום בערב בדרום תל אביב. עוד הופעה, לא מספיק לו שימור פעם קודמת. מה יש לכם? אתם לא רוצים להופיע? אתם לא רוצים לגן? זה החלום שלנו. בסדר, זה החלום שלנו, אבל זה לא אומר שצריך להופיע בחינם. גם אתה נגדי עכשיו? כולכם נגדי? רגע, אף אחד לא נגדך. לא כולם נגדך, אתה פשוט צריך להבין. להבין מה? שעוד פעם את איתו? תגיד לי, מה יש לך? תרגע כבר? לך אין בעיה להופיע בחינם? לא, אין לי בעיה להופיע בחינם, כי זה החלום שלי. וחשבתי שגם שלכם, אבל מסתבר שלא. היום בערב ההופעה, אתם רוצים תבואו, לא רוצים תלכו. עמית, נכון? איפה הלהקה שלך, אחי? 5 דקות אני מעלה את הלהקה הבאה. בדרך. בטוח, אחי? שלא תעשו לי פה קטע. סומך עליך. איפה אתם? שיזדהן, תגיד לו שילך יזדהן, בסדר?